ليه بن ادم يتنايل بצורה שהיא פוגעת באחר, אז איך אני יודעת אם זה מה שהוא אמור לעשות? איך בן אדם פוגע בך? דיבור, מילים, בעיקר. אז איך זה פוגע בך? שזה לא נעים לי. כי? אני לא רוצה את זה. אז מה פוגע בך? זה שאני לא רוצה את זה. אז הוא פגע בך? ואם היית רוצה את זה? אז לא הייתי נרגעת. אז מה פגע לך? זה שאני לא רוצה את זה. יופי, אז הוא פגע לך. האם זאת האמת? ומה קרה במציאות? איך הוא פגע לך? נרגעתי. בגלל? שהוא אמר דברים שאני לא רוצה לשמוע. אז ללא הרצון, ללא הרצון הזה, באותה סיטואציה, היית נגדת? ללא הרצון הזה? הכוונה ללא הרצון זה אומר ללא הלא רוצה הזה. היית נגדת? אני הייתי רוצה לשמוע. לא, לא הייתי נפגעת. אז מי פגע בך? זה שאני לא רציתי לשמוע את זה. אני לא מצליחה, זה מה שאני לא מצליחה להגיד. רצית לשמוע את זה? ממש לא. אז הוא פגע בך, האם זאת האמת? כן. אז עכשיו בואי נהפוך את המשפט הזה, במקום הוא פגע בך. אני פגעתי בעצמי. הרצון שלי פגע בי. הרצון שלי פגע בי. זה יותר אמיתי לך? כן. אז הוא פגע בך, אם זאת האמת? לא. אז איך תתייחסי לסיטואציה ללא האמונה שהוא פגע בך? והוא פגע בך, מה יוצא לך מזה שאת מאמינה למחשבה הזאת? עצבים, כעס. אם הוא פגע בך, את חווה עוצמה או חוסר אוני? חוסר אוני. והוא פגע בך, האם זאת האמת? אם הוא כאילו ניסה, אם הוא ניסה לפגוע, היה רצון של משהו רע. כאילו אני לא נפגעת מהמילים כמו מהרצון של בן אדם לפגע במישהו אחר. אוקיי. אוקיי. הוא פגע בך. איך? קילל אותי. בסדר. ואם היה לך אמונה שהוא אמור לקלל אותך, וזה הדבר הכי טוב? לא הייתה לי את האמונה הזאת. תדמי. אין לי אותה עכשיו. אוקיי. אז זה לא היה משנה. אז זה עצמך, לא? כן. אז איך הוא בדיוק פגע בך? כי אני לא מאמינה שזה צריך לקרות. אז מי פגע בך? האמונה שלי, שזה לא צריך לקרות. עכשיו את רואה את זה? כן, אני רואה את זה, אבל אנחנו לא מדברים שעכשיו את תלכי ברחוב ותבקשי מכל אחד שיקלל אותך. רק אם מישהו מקלל אותך, וזה כבר קורה, את תביני שכשאת נפגעת זה לא בגלל שהוא מקלל אותך, זה בגלל שיש לך כל מיני רעיונות מה זה אומר שמישהו מקלל אותך, ואת לא רוצה את כל הרעיונות האלה. וזה מה שפוגע בך. נכון, בטוח. אז מי פוגע בך? אני.
מי, אבל זה רעיונות שהם קיימים והם לא משתנים. רגע, רגע, אז מי פוגע בך? הרעיון הזה פוגע בי, שהוא שלי. יופי. אז הרעיונות שלך, אם את מאמינה שהם אמיתיים, הם אלה שפוגעים בך, נכון? כן. אז אם תחקרי את הרעיונות האלה, ותראי שהם לא אמיתיים, את תשתחררי? כן. אם את תביני שהרעיונות שאת מאמינה הם אלה שפוגעים בך, האם זה מעצים אותך או מחליש אותך? ויעצים אותי. יעצים אותך. כי אם את מאמינה שמישהו אחר פוגע בך, זה מחליש אותך או מעצים אותך? זה יחליש אותך. ואם את מבינה שהרעיונות שאת מאמינה להם, שנראים, הרעיונות שמופיעים בתוכך, ושנראים אמיתיים, בעצם הם אלה שפוגעים בך. נכון. אם תחקרי אותם, ותראי שהם לא אמיתיים, את תשתחררי מהרעיונות האלה? כן, בטוח. אז זה יעצים אותך? כן. יופי. אז ככה מבינים שבעצם זה שהוא מקלל אותך, הוא רק מזכיר לך, זה המתנה שהוא נותן לך. את רוצה להרגיש עוצמה? עולה מזה, אבל עוד איזשהו פחד שאני אהיה כמו פסיבית ולא אקטיבית. זאת אומרת שאני... אני אבין שזאת אני, אז... זה לא ישנה לי, אבל הדבר עדיין ימשיך ולא יפסיק שאני... יש לי שאלה. יש לי שאלה. כן. אם הוא מקלל אותך, ואת תתחיל לחקור את המחשבות, זה אקטיבי או פסיבי? אני אקטיבית. אקטיבית. כן. את יכולה לעבוד עם זה? כן. אחרי זה את תראי איזה פעולות יקרו ממקום של בהירות. נכון. כי ממקום של בהירות זה לא אומר שתישארי שם. כן. אולי הוא מקלל אותך, את לא עושה עבודה, ואז בגלל שאת מפחדת גם, את לא זזה. נכון. רק יכול להיות שהוא יקלל אותך, הוא נותן לך מתנה. את תעשה עבודה, תגיעי למקום של בהירות, את גם תחקרי את הפחד שמקפיא אותך להישאר באותה סיטואציה, וכשלא תחווי פחד, יכול מאוד להיות שתיקחי פעולה. אז זה לא מחייב שזה יעשה אותך פסיבית, כי אנחנו מדברים להיות סופר אקטיבי, סופר אקטיבי, קודם מנטלי, אחרי זה פעולות פיזיות קורות. ואם זה הפוך, אז בעצם את מפספסת מה המקור שגורם לך סבל. זה לא הוא שמקלל, ולא גם אם תזוזי משם. כי אם תזוזי משם, אז יכול להיות שמישהו הבא יבוא ויקלל אותך. הוא יביא לך את המתנה.